שלום, בסרטון זה אנחנו מדברים על מצלמת וידאו GVC HM100. במצלמה זו אנחנו מדברים על setting במניו. בכפתור מניו, לוחצים על מניו, אנחנו רואים במסך למטה קאמרה setting for record. זאת אומרת, כל הנתונים האלה היא בסטינג. אם אנחנו רוצים לראות מה יש בקאמרה פרוסס, אנחנו לוחצים, אוקיי? יש פה פוקוס אסיסט, יש זיברה שזה עוזר ביום לצילום יום, ודיטל לבל, יש גם נתונים אחרים, דיטל VH, בלנס, זה דומה לווייט בלנס, וחוזרים לקאמרה סטינג. יש פה פיל פורמט, אם אנחנו רוצים לעשות פורמט למדיה, סיסטם סלקט, ריקורד מוד. ריקורד מוד נותן לי את איך אומרים, פורמט של הצילום. אנחנו מצלמים ב-1280, 50p או 25p או 50i או 25i, ויש פה, אם אני לא טועה, בסטינג זה גודל הצילום. הנה, המצלמה מכוונת על 720, ויש פה 1080, יש 1080-60, ויש גם בקליפים, זה קליפים גם לגבי המצלמה. קונקשן, סטינג, מה יש בזה? דיספליי, נתונים על המסך, יש למטה וידאו אאוטפוט, אם אני רוצה לצלם על 16:9 או 4:3, זה טלוויזיה ישנה, 4:3. יש איזה חוק, בוא נגיד, בצילום, כל צלם שתופס מצלמה צריך לבדוק את הסטינג. זאת אומרת, הנתונים, צלם לפניו, תפס אותה, צריכים בנתונים שלה, תבדוק במניו, בסטינג, כל הנתונים, אחר כך תתחיל לצלם. תודה.